אותנו. גרמת לי להבין שזה בלתי אפשרי. אולי אנחנו באמת בעולמות שונים. תהיה מאושר בשבילך. תהיה מאושר בשבילי. אתה תמיד תישאר זיכרון היפה שלי. שלום. Let's go, Rana. אנחנו נאחר את הטיסה. ביי, ג'ו. יש לנו ילדה מקסימה. אוי, יואל, נו באמת. וכן. קראנו לה בסוף מאיה, זה השם שאת הכי אוהבת. זה באמת השם שאני הכי אוהבת. מזכירה לי אותך בעקשנות שלה, בחוכמה. יש לה 5 סוגי חיוכים, ורק אני יודע מה הם אומרים. תספרי לי עליהם בעתיד כשאציע לך נישואים. החיוך הראשון זה כשאת סתם מקשיבה למישהו ולא מתעניינת. החיוך השני, כשאת חולמת בהקיץ על העתיד. החיוך השלישי הוא שנייה לפני שאת מתעצבנת, והרביעי זה שנייה לפני שאת נרדמת. והחמישי הוא החיוך שאת מסתכלת עליך. וכן, דנה, בעתיד נוסף לנו גם חיוך השישי, ששייך לילדה שלנו. אני לא יודע אם אני אוכל להבטיח לך חיים קלים ולא כסף, אבל אני יכול להבטיח לך שהאהבה בינינו נמשכת לפחות עד גיל 50. שם עזבתי אותך, אותי, את מאיה, ולשם, דנה, לשם אני רוצה לחזור. אז כן, כל סוף הוא התחלה חדשה, וכמה שזה נכון בסיפור שלנו, ולכל אחד כאן יש את המונטנה שלו, ולכל אחד את הזיכרונות שמלווים אותו. Only by revealing the future, Yoel has won Dana's heart once more, and the future will say, So fly with us, on the wings of the imagination, to the time when we were young and in love. The end. אז תחיו את גלידה מונטנה ותראו איך עוצר לו הזמן אם תפגוש בתקופה ותרגיש במוכן אז תדע מיד הגענו תדע מיד הגענו גלידה מונטנה זה כאן ופגשה ממש במקרה את ג'ף שכבר הספיק להתגרש 5 פעמים
וביחד הם החליטו לכתוב את המדריך לבוגד המושלם. ודנה ויואל, דנה ויואל שלנו, לחיו עוד המון שנים ביחד, עם אושר וקצת אושר, אבל עם הרבה אהבה, וידה קטנה, וילד שיגדל ויהפוך להיות במאי, לכתוב את המופע, חלומות נעורים, כי לכל אחד יש את המונטנה שלו. אני רוצה להתחיל עם הראשונה, המצחיקה שלנו בצוות. כל היום היא רק מצחיקה אותנו, ואני בטוחה שהיא הצחיקה אתכם גם בהצגה. בחורה מדהימה, האישה מירושלים, כישרונית, תותחית, אין מה להגיד, פשוט בחורה מדהימה. אני רוצה לשמוע המון המון... רגע, ההורים שלה פה, איפה ההורים שלה? אמא! הנה ההורים שלה! אז בואו ניתן לה המון מחיאות כפיים, רבית! שבחבורה לקח את המופע בשני תפקידים, שזו משימה לא פשוטה בכלל. הוא היה גם ג'ף וגם האבא שלנו בהצגה. בוא נשמע המון מחיאות כפיים הישר מראשון לציון, תותח אמיתי, שי דנינו! בצוות, חתיך אמיתי, לצערנו הוא תפוס. לקח את המופע בתפקיד יואל בתפקיד הראשי, שגם זו משימה לא פשוטה בכלל. עושה עבודה מצוינת, איש צוות מדהים, תותח אמיתי. בוא נשמע המון המון מחיאות כפיים, גם כן מראשון לציון. אבי, משה! זה מה שהוא מסוגל. אוקיי, והגעתי לאחרונה, כמעט אחרונה. היא מאוד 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 מתרגשת. היפהפייה שלנו בצוות, כמו שהיא יפהפייה ככה היא מוכשרת, לקחה את המופע בתפקיד הראשי, בתפקיד דנה.
זו הפעם האחרונה שהיא תופיע את המופע חלומות נעורים כאן בשיירת תונלת. ורק על זה נגיע לה המון המון לחיות כפיים. הישר מקריית שמונה! מהממת! תנו לה המון לחיות כפיים! רותם! להפנים! ראיתם כאן היום על הבמה, הוא אחראי לתאורה, הוא אחראי לסאונד, הוא עושה עבודה פשוט מדהימה, תותח אמיתי, מספר אחת בתחומו, די-די-די-ג'יי, אלון שטרית! מנהלת הבידור כאן ברלון שרת המלאט, אחראית על החיוכים שלכם במשך כל השבוע הזה, על התוכניה המגוונת, על כל הפעילויות בערבים ובמחקרים. בואו נקבל אתם הרבה מחיאות כפיים, שחקנית מוכשרת, מגנית מדהימה, חזה עלייך. והגיע לנו אין שרת שלנו מירושלים, מעיין טוב!